איך לדלל צבע שהתייבש כבר בצבעי מים כדי לעשות מעבר יפה וחלק בציור? יש לי שני שיטות לעשות את זה. אחד, זה פשוט להרטיב את הקצה שוב פעם במים ולנסות ככה לעבור על זה, זה רק יעבוד עם דף שהוא איכותי בצבעי מים שסופג את הצבע ולא מתייבש מדי מהר. שתיים, אם כבר הצבע שלי ממש התייבש ואני לא יכולה לעשות את המעבר הזה ולהרטיב אותו בצורה יפה, אני פשוט מרטיבה שוב את הצבע, זאת אומרת צובעת מעל, ואז היא יכולה לעשות את המעבר הזה בצורה ממש יפה, בלי שיש לי קווים יבשים באמצע. לעוד טיפים תעקבו אחריי ותבואו לאינסטגרם שלי.